בוקר טוב, מה העניינים חברים, איזה כיף להיות כאן בלייב, סופר סופר קריטי. אני רגע רוצה לשתף אותו, כדי שהוא יגיע לכמה שיותר אנשים, ואני כבר מעלה גם את אורלי המהממת. אז רגע, אז חשוב לי בקבוצה שלנו, של הניקוי כמובן. אני עכשיו מתקשרת לאורלי המהממת, ובוא נשתף גם בדף שלי. מה איתכם חברים שיום? אנחנו עוד יומיים בחנוכה, בחג מהממה. אז הנה, יאללה. חברים, אני איתכם, אני אחרי אימון בוקר. הגעתי בעשר ורבע הביתה, התקלחתי, התלבשתי, הכל כזה בטיל. ואורלי, אני מתקשרת אלייך, אורלי המהממת. אז אני יודעת שהיא לחוצה ללכת למסיבה של הנכדה שלה ב-10:40, אז אנחנו נעשה את זה קצר ולעניין, ואני בחרתי נושא ספציפי לדבר עליו, וזה נושא הכסף. כן, העלות של התוכנית, ההשקעה בתוכנית שלי. האם תבחרו לשים את הכסף שלכם בתוכנית שלי, האם תבחרו בגוף שלכם? בוא נראה מה אורלי תגיד על זה. שלום. אורלי, בוקר טוב, מה קורה? בוקר אור, מקסימה. איזה כיף. אורלי, אני יודעת שאת ב-10:40 צריכה ללכת למסיבה של הנכדה, אז תקשיבי מה אנחנו נעשה בלייב. בגלל שכבר בנות שמעו כל כך הרבה תלמידות, את הסיפורים שלהם, וכבר נראה לי מבינים שבאמת הקורס הזה עובד, והתוכנית מביאה תוצאות, אני רוצה לדבר איתך על איזשהו נושא ככה שעלה בקבוצה, שזה נושא המחיר, אוקיי? הקורס עולה לא מעט, אם מסתכלים על זה כסכום אחד, כמובן שכשמחלקים אותו, אז זה באמת יוצא כמה מאות שקלים בחודש, אבל אני רוצה לשמוע ממך, האם את מרגישה שמה ששילמת, קיבלת את התמורה, את מקבלת, כי אתה... קיבלתי תמורה, ואני גם רשמתי, אז הגשתי על הפוסט, שכל שקל שווה. אז בואי תפרטי, מה זה עשה לך בחיים שזה שווה לך? אני יותר מאורגנת, יותר... מסדרת, יותר, תביני, זה לא רק תזונה, זה גם אורח חיים, זה מה שחשוב. תבינה, הייתי בתומרי משקל, לראתי 17 קילו, אבל תוך שנה עליתי, אפילו פחות, עליתי אותם, אפילו יותר. וואו. אבל מה שהקורס נותן, אני כתבתי את זה, אמרתי גם בפוסט, זה קשור לכל הנושא של גוף, נפש ונשמה. זה הוליסטי, אני רואה את זה כדבר הוליסטי. זה כיף לשמוע אותך. זה כיף לשמוע אותך, זה פשוט כיף. אה, חמודה. לא, אני חושבת שכל שקל שווה. אני לא אומרת, זה יקר, וגם אני התלבטתי, וראיתי אותך הרבה חושים לפני כן, אבל כל שקל שווה. נכון, איזה כיף. אני חושבת שכל אחד יכול... אני יודעת מתנה לעצמי. נכון. וזה לא יעזור, זה לא משנה אני כמה, זה לא משנה באיזה שאני כמה, ומה התוכנית שלי, אני שתתאה. חצי ליטר של המים, ואת הכוס עם לימון, ואת הכוס מים החצי לימון. זה לא יעזור, זה... באמת, לא משנה אם אני יוצאת מהבית לאיזה טיול, או לאיזה... לאת ישיבה, זה תמיד היה פריטי, וזה דבר אחר. כאילו מדברת על רמת הטמעה מאוד מאוד חזקה. מאוד, מאוד מאוד. איזה מקסים. ולא, וגם כל השיעורי, כל הדרכות שנותנת בהקשר לאמונה, ליהדות, זה מדהים. זה כיף לשמוע, וואי, זה מה זה מרגש. זה שווה שווה, את מבינה? כן. אני בקבוצה עכשיו של ענת סימון, בוואטסאפ. כן. היא גם מדהימה, ורונית הייתה מדהימה, הייתה בהתחלה. נכון. ובכלל, כל הקבוצה, אתה תחת ומחת בשנייה, למרות שאני לא כל כך, אני לא כל כך מביאת עצמי בפייסבוק. אני לא מתחדות לזה, אבל אני כן קוראת את כל מה שהבנות כתבות, וזה מחזק, זה עדיין מחזק. יש את רחל, עמד יחלי, ינאי מדהימה, שהיא מתזכרת אותנו לרשום פוסטים, אז אני ככה כותבת, אבל אני לא אגיד לך שאני לא כיף לך, כל יום. זה מהמם. לא כל היום, אבל כל יום. כל יום זה מספיק, אפילו פעם בשבוע זה מספיק, תאמיני לי. לא, את יודעת מה, אני מרגישה שאני כאילו מכורה לזה, חייבת לראות ולשמוע באמת, זה מאוד מחזק. זה כל כך, את מביאה כאן נקודה כל כך חשובה, להקיף את עצמך תמיד, כל הזמן להזכיר לעצמך למה אתה עושה את זה, וכמה זה חשוב, ואיך להתמודד גם עם נפילות, גם עם ירידות, והקורס הזה הוא נותן את התמיכה. ואם יש נפילות, אז פשוט אני פותחת את הקבוצה, וזה כיף, זה מחזק.
כיף, איזה כיף לשמוע אותך. אז תגידי, מה השתנה בחיים שלך מאז הקורס? כאילו, את יודעת, יש את החיים שלפני ואת החיים שאחרי ועכשיו כמובן, כי זה לכל החיים. מתכננת מראש. לרוב אני מכינה כל ערב, וזה הניקוד, זה מאוד מחזק. מכינה מראש את כל מה שאת תפריט למחר. מקסים, איזה מדהים זה. האמת שארגון ותכנון זה אחד הדברים שרובנו נופלים בו, ולהגיע לרמת ארגון גבוהה זה מתנה ענקית. נכון. איזה כיף, אורלי, את מהממת. תודה לך, את מקסימה, את מהממת. תודה רבה. תודה מחזקת. תודה, את רוצה... אני מאחלת לכם רק טוב. תודה, את רוצה להגיד ככה משהו לסיום לכל המתלבטות? שאני ממליצה בחום, ואף אחד לא תקצר. זה מאמן. אף אחד לא, מי שכבר בפנים מבין את מה שאני אומרת, מי שלא בפנים לא יבין. אז אי אפשר להבין, נכון, צודקת. טוב, אהובה שלי, אורלי, אני מתה עלייך, את מקסימה, ותודה על השיחה, שיהיה לך חנוכה שמח. תודה, תצליחי. תודה, כולנו, כל המשרד, ביי ביי. כל טוב. איזה מרגש, נכון? תודו שזה מרגש, אז זו תלמידה שלי, אורלי המהממת, שככה היא הייתה קצרה בזמן, אז ניסיתי למקד את השיחה. חברים, אני רוצה להסביר לכם, באמת, ואולי זה יהיה אחד הלייבים הכי חשובים, אני גם במוצא שדבר על זה, אבל התוכנית שלי באמת עכשיו מכל הלב, זה לא דיאטה, זה ללמוד לשנות את אורח החיים שלנו מהיסוד, זה ממש ללמוד לשנות את הרגלי האכילה, זה ללמוד לבחור נכון, זה ללמוד איך הגוף עובד, זה ללמוד להיות בהורמוניה עם הגוף, זה ללמוד איך להתמודד עם שגרת חיים שהיא בלתי צפויה, כי תבינו, החיים הם בלתי צפויים, אנחנו אין לנו מושג מה יהיה מחר, מה יהיה מחרתיים, אנחנו עוברים משברים, עוברים קשיים, עוברים דברים טובים, וברגע שאתם יודעות שיש לכם את ה... פינה הזו, שהיא תמיד עוטפת אתכם, תמיד מחבקת אתכם, תמיד איתכם, תמיד יש לאן לחזור, אז אין לזה שווי, תבינו, בנות, אין לזה שווי. עכשיו, בקלות יכולתי להגיד, למכור, לצורך הדוגמה נגיד, לחלק את הקורס לשלבים, שלב א', למכור ב-1,000 שקלים, שלב ב', ואז בעצם זה היה נראה לכם קצת כסף. אבל ברגע שאני מחלקת את זה לשלבים, אז אני מונעת מכן את ההצלחה, כי מבחינתי, ברגע שתלמידה מתחייבת לקורס, אז זהו, היא בתוך זה, לא משנה מה, גם בקושי, גם בטוב, היא בתוך זה, היא יודעת שזהו, זה מה יש, ומה קורה לבנות, הן מתפתחות, אני אומרת לכם, אני רואה תלמידות, הן כמו, הייתי אומרת, כמו תינוקות, הן באות, נכנסות לקבוצה, אנחנו מתחילות ללמוד ללכת, נופלות קומות, יש קשיים בדרך, שלא תחשבו שזה איזה קסם, יש קשיים, אבל פתאום אתה רואה, עובר 3 חודשים, וואו, איזה שפה נהיית להם, איזה ארגון, איזה סדר, איזה התלהבות סביב השיטה, איזה כאילו שינוי חיים, וכל החברויות והמפגשים שאנחנו מעצימים אחת את השנייה, וגם מי שלא מגיע למפגשים, הכל עולה לקבוצה וגם נכנס לאתר שלנו, כלומר, זה פשוט לבוא ולהגיד, השנה אני בוחרת להשקיע בבריאות שלי, כן, אני שמה סכום, ובנות, עכשיו התוכנית היא ב-4,200, זה יוצא 350 שקלים לחודש, בסדר, ברגיל היא עולה 6.5, שתבינו כאילו איזה הנחה, הנחה של 1,700 שקל, זה לא הנחה קטנה, וזה 350 שקלים בחודש, יש לכם בתוך האפליקציה, אוקיי, רק שתבינו מה קורה בקורס, כשאתן נרשמות אתם מקבלות אפליקציה, אתם מורידות אותה לנייד שלכם, פעם אחת אתם מזינות את השם משתמש והסיסמה, בסדר, זה אישי, זה לא פתוח לאף אחד שלא בתוכנית, אין, אי אפשר להגיע לזה, ובעצם באפליקציה יש לכם פה את כל השיעורים של הקורס, כל השבוע נפתח שיעור, זה שנה וחצי של שיעורים, אתם יודעות מה זה מטורף, עכשיו זה לא ברבור של מלא חומר, זה תהליך, כל שבוע לומדים משהו, יש פה בנייה, זה ממש כמו לבנות בניין, כמו לשתול זרע, מה שאני עושה בקורס הזה, אני בעצם מצמיחה אתכם, אם ניקח עץ עכשיו, תנסו לדמיין. כשאנחנו רוצים להצמיח עץ, אוקיי, אז מעבר לזה שצריך את השתיל, צריך גם להכין את הקרקע, נכון? צריך לחרוש את האדמה, צריך להשקוט, צריך למצוא מקום של אור, אז כל החודש הראשון זה לבנות את הקרקע, לא מקבלים תפריט, לא נכנסים להגבלות, לומדים, לאט לאט מכינים את הקרקע, לומדים בשבוע הראשון מה קורה בבוקר, איך הגוף מתנהג בבוקר, מה אוכלים בבוקר, מה זה סדר יום של בוקר, וזה סדר יום פשוט וקליל, הנה ראיתם אורלי אמרה, אני קם בבוקר, ישר לוקחת את המים, את הלימון, הפירות בתיק, הכל מסודר, זה הכי, הכי קל בעולם, לא צריך לחתוך עכשיו סלט מסובך ולהכין חביתות, זה ממש ממש לא זה, וזה גם לא שתי פרוסות לחם עם כף גבינה ומלפפון, כי זה לא מה שאוכלים בבוקר, זה על האיסטר, מי שאוכל את הדברים האלה בבוקר, לומדים לאכול את הדברים הנכונים, ואז עובר שבוע, אני עושה שגרת בוקר טובה, זה פשוט, זה קל, אני מתחזקת, אני עוברת לשבוע השני, מה קורה בשבוע השני? עובדים על הצהריים, בשבוע השלישי עובדים,
עובדים על הערב, בשבוע הרביעי עוברים על סופשים, ואז בעצם החודש הראשון הכנתי את הקרקע, אוקיי? הכנתי את הקרקע, ואז אני שותלת את האדמה, ואני מתחילה להצמיח שורשים, שלב שני, מתחילים ללמוד איך עושים קניות נכון, איך מארגנים מזווה בריא, לומדים עוד יותר לעומק את כל המערכות בגוף, הבנה, מה זה תהליך חיכול, מה קורה בגוף, למה אנחנו צריכות ללמוד את הדברים האלה, כדי להיות המנטוריות של עצמנו, כדי להבין את המשמעות של מה שאנחנו עושות, בקלות אני יכולה להגיד לכם, תקשיבו בנות, זו השיטה שלי, זה התפריט, קחו, תעשו. זה לא עובד, עובדה שאנשים הולכים לקבוצות תמיכה, יש אנשים שהם נמצאים אצל בשומרי משקל, אצל חיילים אמן, לא שאני מזלזלת חס ושלום, זה קבוצות מצוינות, אבל אם בן אדם עושה סיבוב רביעי וחמישי ושישי, וכל החיים שלו הוא תלוי בקבוצה מבחינת הירידה במשקל, זה פשוט, זה לא יאומן, זה כאילו משכנתה הזו, כי אז אני הולכת לקבוצת תמיכה, אני משלמת נניח 250 שקלים, אז זה לא 350, 250 כפול שנה זה 3,000 שקל, אני עושה 5 סיבובים, זה 3,000 כפול 5, זה 15,000 שקל, ככה. עכשיו כאן בתוכנית, אנחנו יורדות במשקל, אמנם הירידה יותר איטית, אבל זה לכל החיים. יש החזקה, אוקיי? ואז כאן מתחילים לבנות שורשים. השלב השלישי זה לבנות שורשים, זה להתחיל להיכנס פנימה לתוך תוכי, זה להתחיל ללמוד את עצמי, זה להבין את עצמי, מה נכון למזל, מה טוב למזל, לא מסתכלת על אורלי, ולא מסתכלת על חלי, ולא מסתכלת על שרית, כי מזל היא לא חלי והיא לא שרית, מזל היא מזל, והיא צריכה להבין מה האורחים שלה דורש מאיתה, מה העבודה שלה, מה השעות שלה, היא מבית משמרות, עובדת לילות, כל אחת יש לה את האורחים שלה, ואת צריך ללמוד את אורח החיים של כל אחת, כל אחת לומדת ולהתמודד איתו, להתמודד עם נפילות, להתמודד עם אכילה רגשית, להבין למה אני נופלת לאוכל, איפה זה קורה ואיך לטפל בזה, בנות, זה קורס עמוק, זה לא פלסטר, אנחנו לא שמים פלסטר, אנחנו יורדים לשורשים של השורשים, עכשיו אנחנו עושים את זה בצורה דרגתית, למה זה קורס שלוקח לעבור אותו שנה וחצי? כי אי אפשר לשנות את החיים ברגע, כמו שאני שותלת, אני שמה שתיל באדמה, אוקיי? שמתי שתיל באדמה, מה היום למחרת אני באה וזהו, יש לי עץ גדול? ממש לא, יש עבודה סזיפית שקורית מתחת לפני השטח, שם מתפתחים שורשים במקום שאף אחד לא רואה, ומה זה הגזע של העץ? מה זה הגזע? הגזע זה הרוח, ואני יכולה לומר לכם, בנות חד משמעית, כל תלמידה שהיא מעל 3 חודשים בתוכנית, שהיא נכנסת פה בדלת הזו, בבית שלי, אני עושה את המפגשים אצלי בבית, ואני פותחת את הדלת, ואני רואה את הסקיפות, ואני רואה את האנרגיה, ואני רואה את הביטחון, מה זה הדבר הזה? זה הגזע, זה מה שמקרין החוצה, וזה בכלל לא קשור למשקל, אני מכירה כל כך הרבה נשים, שהן ככה דקיקות, דוגמניות, שהולכות כפופות, ולא אוהבות את עצמן, ולא חושבות שהן יפות, ומסתכלות איפה רגע, איפה עוד אני אוריד פה שומן, כי הבטן שלי לא מושלמת, והשוון שלי לא מספיק מורם, ויש לי עוד 2 קילו עודפים, והבטן שלי קצת מבצבצת, ואז זה מוריד להם את כל הרוח, זה מוריד להם את כל הגזע, וכאן, בתוכנית הזו בנות, זה לא משנה כמה אתם שוקלות, וכל כך חשוב לי שתבינו, אתם תגיעו למשקל היד, יש אצלי בנות שירדו גם 40 קילו, ו-19 קילו, ו-25 קילו, וגם 5 קילו מעצבנים, יורדים במשקל, אבל זה לא האישו, מה אני צריכה שתרדו במשקל ותהיו קבועיות ותרגישו בצמצום ותרגישו בחוסר ותרגישו במאבק? הרי זה מה שקורה בקבוצות תמיכה, זה הכל מאבק. למה אנשים עושים סבב ראשון וסבב שני וסבב שלישי? כי יש מאבק מאוד גדול. ותבינו, המאבק הזה הוא קיים, הוא גם קיים אצלנו בתוכנית, אבל לומדים לטפל במאבק מהשורש, לומדים להיות חבר של המאבק, לומדים להקשיב לעצמנו. וברגע שאני נשארת במאבק הזה ואני מטפלת בו, אז משהו נרגע. אני תמיד אומרת לבנות שלי, אי אפשר להיות קשות, אי אפשר, עכשיו נפלתי, אי אפשר להיכנס בעצמי, זה לא עובד, אם אני אכנס בעצמי, זה כמו קיר, זה נשבר, זה עוד יותר קשה, אני צריכה להיות גמישה, אני צריכה ללמוד להיות גמישה עם עצמי, לזרום, ואם אני זורם את זה כמו נער, אז מים זורמים, והחיים ממשיכים, ואני קמה, כמו תינוק שקם ונופל, קם ונופל, ועושים לו כל הכבוד, וקמים וממשיכים, וזה המהות של התהליך בנות, וכדי לעשות את הדבר הזה, זה לא חודש, זה לא חודשיים, זה תהליך ארוך, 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 ושימו לב, אחרי 30 שנה בקורס, שממש מטמיעים את השיטה, אתם יודעות מה השנה הבאה? השנה הבאה זה לא עוד ידע תיאורטי, זה יומן מסע, זה סרטונים שלי שאני מצלמת, ואני מראה לכם איך אני משתנה, בנות, כי אני ב4 שנים האחרונות, אני לא באה למכור לכם שום דבר שלא עבד עליי, שלא אני חיה אותו בנימים, בעורקים שלי, בוורידים שלי, בדם שלי, אני קם בבוקר, זה מים ולימון, זה בקבוק מים שצמוד אליי, זה ירקות בצהריים, זה גם אם אני נופלת, ואתמול בלילה, אני ובעלי, הלכנו לבלות ביחד, ונפלנו, נפלנו, אכלנו המבורגר טבעוני מקמח מלא, מהמבורגר כזה טעים, וזה היה באחת בלילה, והנה, אני מגלה לכם,
אז מה? זה היה מחושב, זה היה מתוך בחירה, עשיתי את זה בשמחה, יצאתי עם בעלי אחרי שכל השבוע היינו ביחד, היה לי כיף, נהניתי, לא מצטערת על כל קמצוץ גרם שהכנסתי אתמול בלילה לגוף שלי, אבל היום חזרתי, חזרתי לעצמי, בלי אלכוהול, בלי זה, קמתי בבוקר, מים ולימון, פירות, יצאתי לאימון, חזרתי, הכל בסדר, זה החיים, בנות, אין שחור או לבן, אין חיים שרק תפריט לפי הספר וזהו, לא, יש חיים ויש אירועים ויש דברים ויש עכשיו מסיבות חנוכה, אז לומדים לאזן, לומדים לחיות את החיים נכון, וכשאנחנו לומדים לחיות את החיים נכון, ואני מראה את זה בשנה הנוספת של הקורס, אני ממש מראה איך אני חיה, הלכה למעשה, כי תיאוריות, בנות, יש בספרים, ותיאוריות לכו תקראו ותקנו ספרים, אבל אם תיאוריות לא הולכים למכולת, בסוף צריך קבלות, צריך כסף. מה זה הכסף במקרה שלנו? זה העבודה, זה לראות בתכלס, איך עושים, איך באמת מצליחים. הנה, מזל נפלא, איך היא מתמודדת, מה היא עושה? אז אני מראה ומצלמת, ממש דברים, היום יום שלי, זה דבר מטורף, זה חוויה, אני חושבת שכאילו רק בשביל לראות את הפסיכולוגיה שמאחורי הדבר הזה, זה שווה. בנות, התמיכה שיש בקורס, אין דברים כאלה, אני מבטיחה לכם שאין דברים כאלה. קבוצת פייסבוק זמינה 24/7, מנטוריות מהממות שעונות שם, אין מישהי שהיא לא מטופלת, תבינו, זה לא הניקוי רעלים שעשינו. אין מה לעשות בנות, אתם חייבות להביא ניקוי רעלים ב-49 שקלים, עשינו את המקסימום כדי לענות לכולם, אבל ברור לכם שזה לא אותו דבר. זה לא אותו דבר, בקבוצה של התוכנית יש את חלי, שהיא המנטורית, והיא עונה באופן אישי לכל אחד. ואם צריך את ההתערבות שלי, גם אני עונה וגם אני נמצאת בקבוצה. ויש פינות מתכונים, ויש לייבים מחזקים שלי שאני מעלה, ויש הפתעות, ויש מפגשים, וזה בעצם, בנות, זה השקעה, זה השקעה, אני לא אומרת, זה סכום, אבל כמו שקונים בית פעם בחיים, ובעזרת השם אני מאחלת לכל אחד שיקנה לעצמו בית פעם בחיים, כי הבית מאפשר לנו המון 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 דברים, כמו מרחב פרטי ומקום שבו אתה מרגיש שזה שלך, אתה שייך, וכולי וכולי, לא ניכנס עכשיו לזה, אבל יש לנו בית, בנות, זה הבית שלנו, בסדר? זה, אתם רואות, הידיים, הבטן, הרגליים, הצוואר, הראש, העיניים, האף, קיבלנו מתנה מהקדוש ברוך הוא, תבינו איזה חסד גדול, יש לנו ידיים, אוקיי? נסו לדמיין מה היה קורה אם לא לכם ידיים, נסו לדמיין מה היה קורה אם לא לכם רגליים, כמה דברים לא הייתם יכולות לעשות. עכשיו, קיבלתם מתנה, ויש במתנה זו המון המון חסדים, כי הגוף הזה מאפשר לנו, הגוף, נכון, הוא משכן לנשמה, הנשמה זה דבר הכי חשוב, ומה שאנחנו עושות בקורס, אנחנו לומדות להתחבר לנשמה שלנו, אבל עדיין, תזכרו, אי אפשר בית מקדש מכוער ובתוך כלים של זהב, זה לא יכול להיות, כלומר, גם בית המקדש היה מצופה בזהב, והיה מאוד מפואר, וגם הגוף שלנו, בנות, הגוף שלנו זה בית מקדש, וקיבלנו מתנה מהקדוש ברוך הוא, ואיך אנחנו נראה לו שאנחנו מעריכות את המתנה שקיבלנו, אנחנו נדאג למתנה הזו, אנחנו נשקיע בגוף שלנו, בנות, לדאוג לגוף זה לא מותרות. כשאני הולכת לאימון, אתם יודעת מה השיחה שלי עם הקדוש ברוך הוא, יש לי שיחה איתה, אני אומרת לקדוש ברוך הוא, נתת לי מתנה, והנה, אני עכשיו מטפחת את המתנה. נסו לדמיין שהבאתם מתנה, קניתם לבת שלכם איזושהי מתנה, שהשקעתם, שחשבתם, שרציתם להפתיע אותה, והיא מקבלת את המתנה, תודה, וזורקת אותה, לא שמה עליכם, לא משתמשת במתנה. איזה מעציב זה, או שהיא מאבדת את זה אחרי שבוע. איזה בס הזה, נכון? זה, מה זה פוגע? אז תחשיבו שהקדוש ברוך הוא שם למעלה, והוא מסתכל עליכם למטה, והוא אומר לכם, אומר את זה באמירה, הקדוש ברוך הוא לא מדבר איתנו, אנחנו לא נביאות, אבל עצם זה שנתן לי את הגוף, זה איזושהי אמירה, קיבלת גוף, קיבלת מתנה, תשמרי על המתנה, תחבקי את המתנה הזו, למה אנחנו בסוף, למה אנחנו נשים אהובות שמות את עצמנו בסוף, למה אנחנו דאגות לכולם, מבשלות לכולם, עושות לכולם, ואנחנו צריכות ליפול בסוף היום על הקפה והעוגה, וזה כאילו הדבר הכי זמין, ואז אני מתארצת לעצמי, מלא תירוצים, למה זה קורה, למה כי יש לנו פה במוח איזה משהו שצריך להשתחרר, ולא משחררים את זה, לא בלייב אחד, ולא בשתי לייבים, משחררים את זה על ידי מעשים, על ידי עקביות, על ידי אימצות בקבוצה, שבה נמצאות נשים שדואגות לעצמם, ובנות, אני לא מתביישת לומר, אני בבוקר קמה, וזה קודם, מזל, קודם אני, למה קודם אני, כי איך אני אתן לאחרים, אם לא יהיה לי, תבינו בנות, התפיסה הזו, שאם אני אתן לעצמי, זה בא לחשבון מישהו, זה יגרע ממישהו, זו תפיסה כזו מוטעת. בנות, קיבלנו גוף אחד שבאמת זכינו, זה מתנה, מתנה ענקית, וברגע שאנחנו פוגעות בגוף שלנו, זה ממש חטא, תדעו לכם, ממש עבירה, לא לטפח את הגוף. ומי שכאן שמעת אותי, ומאוד רוצה להצטרף לקורס, מאוד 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 רוצה להצטרף לקורס, ובעניין הכלכלי קשה לה,
אני מזמינה אתכם פשוט לדבר עם הקדוש ברוך הוא, ממש ככה, ולהגיד לו, הקדוש ברוך הוא, אני רוצה להצטרף לקורס של מזל, אני רוצה לשפר את הבריאות שלי, אני רוצה להשקיע בגוף שלי, אתה נתת לי את הגוף הזה, גם תיתן לי את היכולת לשלם עבור ההשקעה בגוף שלי, ואני מבטיחה לכם, בנות, אתם תראו ישועות, אנחנו עכשיו בחג החנוכה, בחג החנוכה, זה חג הניסים, אוקיי, אנחנו מודים על הנס, על מעטים שנצחו מרובים, ומה זה מעטים שנצחו מרובים? זה בדיוק הנקודה הזו שבה אני רוצה לעשות משהו, אבל אין לי את המשאבים, ואין לי את המשאבים ברמה החיצונית, אבל אם אני אתחבר למעלה, יהיה לי את המשאבים, הקדוש ברוך הוא ישלח, יש את הדרכים שלו, גם אם אני בעובר ושב את הסכום, וגם אם אני עכשיו פיתרו אותי מהעבודה, וגם אני במינוסים, וגם אם אני אם חד-הורית, וגם יש לי ביטוח לאומי, וגם, הקדוש ברוך הוא, כשאדם מראה שהוא רוצה ללכת בדרך, הוא ימצא, הוא יפתח את הפתח, והוא יראה לכם, והוא ייתן לכם, וזה רק להאמין, בנות. ובחג החנוכה, אם אנחנו נודע על מה שיש לנו בחיים, וברובד העמוק, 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 נבין שמה שיש לנו בחיים, בתוך מה שיש לנו בחיים, יש המון המון רבדים עמוקים, כי הגוף שיש לי, אני יכולה להגיד תודה על הרגליים, תודה על הידיים, אבל אני יכולה גם להגיד תודה על הרגליים האלו שמסיעות אותי ממקום למקום, תודה על הרגליים האלה שבזכותם אני יכולה לקום וללכת לשירותים, תודה על הרגליים האלה שאני יכולה להתאמן ולעשות ספורט, תודה על הרגליים האלה שאני יכולה ללכת לעשות קניות, תודה על זה שיש לי רגליים, כי אם לא לי רגליים, יואו, כאילו, תנסו לדמיין איזה חסד גדול. אז הקדוש ברוך הוא נתן לנו חסדים, ואין שום סיבה בעולם שהוא ייתן לנו גוף, והוא גם לא ייתן לנו את האמצעים לתחזק את הגוף, וזה רק תלוי באמונה שלכם, וככה, יש את הנרות, אתם מדליקות נרות חנוכה, ומיד אחר כך אתן ממש מבקשות, תבקשו שבורא עולם ישלח לכם, ובאמת יירשמו לקורס, ואני אומרת לכם, בנות, אני מבחינתי, הקורס הזה זה ייעוד, אוקיי? זה ייעוד, כי אם זה היה עסק, הייתי בונה את העסק הזה לגמרי אחרת, כמו הרבה עסקים, אולי הייתי בונה את העסק הזה ככה, וכל תלמידה בשבילי היא יהלום, והיא נכנסת לנשמה שלי, אתם צריכות לראות במפגשים, כאילו כל מי שנכנסת זה חיבוק, וזה נשיקה, וזה דיבור, כי מבחינתי זה נשמות שנכנסו אליי הביתה, והאמינו בי, ונתנו לי את הזכות להוביל אותם, ואני אתן להם את המקסימום, וברגע שהן לא מאמינות בעצמם, אז אני מאמינה בהם, ואני מחזקת אותם, ואז הן אומרות, יואו, כאילו, איזה מזל, זה מזל, תרתי משמע. אז זהו, סיימתי את הנאום שלי ככה, ככה בער בי, זה היה חייב לצאת החוצה. אני מקווה שהצלחתי לגעת בכן, בנות, ואני מקווה שתעשו את הבחירה ותצטרפו לקורס הזה, כי הוא קורס משנה חיים. אתם פעם אחת משלמות, וזה שלכם לכל החיים. אין ריבית, אין הצמדה, אין תשלומים נוספים. זהו, פעם אחת, השקעה חד פעמית, ואתם איתנו לכל החיים. עד 120, בעזרת השם, ואני בונה את העסק שלי בצורה ש... ואני גם מבינה את זה מיום ליום, כי אני מכשירה מנטוריות, שהשיטה שלי זה לא אני, בנות, בסדר, אני צינור, אני רגע רוצה להוציא את עצמי מהדבר הזה, אני בסך הכל צינור, יש פה שיטה, שיטה שעובדת, שיטה מסודרת, יש לי כבר מנטוריות שמלוות תלמידות אחד על אחד, וכאלה שפותחות קבוצות, כלומר, יש פה שיטה שעובדת, ובעזרת השם, גם אני, כשאמסורת נשמתי לשמיים, מבחינתי, כאילו, החזון שלי זה שהשיטה הזאת תישאר, כמו שיש המון שיטות, כמו קואוצ'ינג ו-NLP ושיטת ימימה, אז גם יש שיטת מזל כהן, ושיטה הזאת תישאר בעולם הזה, והיא תביא המון בריאות ואור, כי באמת זו שיטה מיוחדת, יש המון שיטות בשוק, אבל זו שיטה שהיא לא שמה דדליין לשינוי, ולכן הקורס הוא לכל החיים, כי אין דדליין, בנות, כל אחת יש לה את המסע שלה, כל אחת יש לה את הדרך שלה, אחת נפתח לה אחרי חודש, והיא כבר על זה, אחת נפתח לה אחרי חודשם, ואחת אחרי חצי שנה, ואחת אחרי שנה, וזה בסדר. כל אחת יש לה את הזמן שלה, את הקצב שלה, ואני לא שמה דדליין, ואני לא מלחיצה, ואתם איתנו מרגע שאתם נרשמות. אז זה אהובות שלי. אני אשים לכם לינק למעלה. תעברו, יש סיליבוס, יש פרטים על הקורס, וזה פשוט קורס משנה חיים. יום שני בלילה הרשמה נסגרת סופית, ולא תוכלו להצטרף, אז חבל שתפספסו. זהו, שיהיה לכם שבת שלום ומבורכת, אוהבת המון. ביי ביי, ביי אנשים.